טוב, נעשה פה סרטון קצר על התקנת סיפון. יש פה איזה סיפון של מרי פלאס, תוצרת איטליה, אף פעם עשיתי, לא השתמשתי בו. מה שראיתי הדבר הראשון זה שאין גומיה מתחת לפילטר פה של זה, אז אנחנו נשים פה מסטיק של שרברבים במקום. מדביקים את זה, לדבר הזה, ושמים את זה פה, וזה עושה את ההתאימה במקום. נתן לי עוד קצת. אני אורי פז, עושה עבודות אינסטלציה לשיפוצים. תודה שאתם צופים בערוץ שלי, אם אתם אוהבים, אשמח אם תירשמו, ללחוץ על הסאבסקרייב למטה, וללחוץ על יש כפתור שנראה כמו פעמון. הפעמון הזה מיידע אתכם כל פעם שאני מוציא סרט חדש, אז אתם מקבלים התראה. זה הבורג הארוך הזה נכנס פה, ומתברג בזה מתחת. ואז זה נתפס, יש פה בורג אום שהכנס מול שתופס את זה. אז אני מחזיק את זה מתחת פה, ובעצם הגומי הזה, עם המסטיק הזה, נותן את ההתאימה של הקיור. מורידים את זה ביד כמה שאפשר, ואז עם מברג. עכשיו עם המברג לא מבריקים חזק מדי, בגלל שזה פלסטיק, וזה יכול לשבור את הפלסטיק. ולא בא לנו שישבר פה הסיפון, ואז צריך להביא סיפון חדש. אתם רואים פה זהו, זה מספיק. אתם רואים פה שזה יצא החוצה, אז עם המברג עושים לו ככה, כמו קסם. הוא יוצא, מחזירים את הקופסה פה, ויאללה, נעביר אתכם למטה, שתראו מה קורה בהמשך. בואו נראה, ראיתם? זה בעצם הבורג שהברגנו. איפה הוא? פה. זה הגומייה שהייתה למעלה, שעושה את ההתאימה. זה מוברג חזק. עכשיו אני אראה לכם איך ממשיכים מכאן. למטה. בעיקרון זה לא חייב להיות אותו סיפון של אותה חברה, לרוב זה מתאים. פה יש אתם שטוח, האתם השטוח הזה בא פה, ואז יש את העבודה הזאת שתופסת אותו. אז אנחנו עושים את זה בעיקרון לפי הסדר. אתם השטוח, הברגה, מכניסים פה, מסובבים ומהדקים טוב. זה אחד. השלב השני זה לחבר את הסיפון עצמו. הסיפון נכנס בעצם פה. זה הסיפון. פה יש גומיה. לכל סיפון יש את הגומיות שלו, כל חברה היא טיפה שונה, אבל בתכלס זה צינור שהוא הקוטר שלו הוא 32. לכל גומיה 32 צריכה להתאים. עכשיו אנחנו שמים את הגומיה. ומעלה ההברגה. חברים מכניסים את זה לסיפון ומבריגים. משתדלים, אם אפשר, לא תמיד אפשר, כי אנחנו פה על הקצה, אבל אם אפשר, בגובה של, פה הולך לנו בסדר, אז בגובה של זה, של היציאה של של המים. עכשיו זה קצר. הצינור הזה, אז אני הולך להביא צינור מהאוטו, ותכף אנחנו נמשיך את הסרט. לכן יעבור רק ממש שנייה. טוב, חזרתי, הבאתי צינור 32 ארוך יותר, זה, שנכנס פה, ומגיע לפה, עכשיו אנחנו נמדוד כמה צריך פה, ניקח מטר,
נכניס אותו פנימה ונביא לפה, אנחנו מדברים פה על 34 סנטימטר, נסמן פה 34 סנטימטר, אז זה היה לי פרון איפשהו, אבל אין, אז לא נורא, ניקח את החותך ועוד קצת ונקחנו את פה. זה תמין כיסוי כזה לקיר, רק שיהיה יפה כמו שאומרים. נכניס אותו, בדרך כלל נכנס בלחץ, נדחוף את זה פה לקיר ובדרך כלל יותר קל נחבר את זה קודם לזה ואחרי זה לזה, נחבר את זה ככה, בואו נזריג את זה חזק עד הסוף ואז נביא אותו לפה, בואו נחזק את זה. כמו שאתם רואים, הטיפה באוף סייד, אבל זה צינור PVC אז זה לא ממש מפריע. זה נחזק, וזהו, זה סיפון מורכב. נביא את זה פה, הכל מחוזק, סיימנו. נפתח פה את הבור, אני לא חושב שיש מים. המים פה עדיין סגורים. קיצר, חיברנו את הסיפון, כנור, אינסטלטור, עושה עבודות אינסטלציה ושיפוצים. אם נהנתם, תודה. אם לא נהנתם, צר לי. ביי.